שלום, כאן בני פופקו, ואני רוצה לדבר היום על מסגרת כמה שיעורים על ניווט עולמי. היום אני רוצה לדבר על קו האורך. איך מוצאים את המקום שלנו מבחינת קו האורך, כלומר מזרח ומערב. ואני רוצה להמליץ פה על ספר, אני מראה פה את הספר בעברית ובאנגלית, איך כל אחד איך שמתחשק לו. קו האורך, סיפורו האמיתי של הגאון הבודד שפתר את הבעיה המדעית הגדולה ביותר של זמנו, מאת דווה סובל. וכאן יש גם את הספר באנגלית, Longitude. וזה סיפור מרתק בעיניי, ומה שאני אספר היום לקוח בעצם מתוך הספר הזה. בואו נתחיל עם הצגת הבעיה, נספר פה סיפור. בשנת 1707 קרה אסון שנקרא האסון של איי סילי. בנקודה הזאת כאן, ליד, כאן זאת אנגליה, בריטניה, כאן אירלנד, כאן צרפת. ובנקודה הזאת נמצאים כמה איים, קשה לראות אותם בדיוק כאן בנקודה, שנקראים האיים של סילי, S-C-I-L-L-Y. ויצאו כמה אוניות מלחמה בריטיות, חזרו לאנגליה מפורטוגל, הפליגו מדרום לצפון, לכיוון אנגליה. הייתה סערה בים, הם לא בדיוק מצאו את הכיוון שלהם, והם לא ידעו האם הם נמצאים כאן או למשל כאן. הם לא ידעו את המיקום שלהם. והמשיכו להפליג בעצם קצת, נקרא לזה, על עיוור, ובגלל הסערה לא ראו את הסלעים של האיים האלו שנמצאים כאן, שנקראים האיים של סילי. ובתוך כמה שעות, מתוך הצי, היו שם צי של איזה 20 אוניות, 4 אוניות מלחמה די גדולות, שהיו עליהן בסך הכל 1,400 מלאכים, טבעו ומתו. וזה היה בשנת 1707. בגלל שהם יודעים למצוא את קו האורך, מה הכוונה קו האורך? איפה אנחנו נמצאים מבחינת מזרח או מערב? מחלקים את העולם לקווי אורך, והם לא ידעו למצוא. הבעיה הזאת, האסון הזה, גרם לממשלה הבריטית להציע פרס. הפרלמנט הבריטי, 7 שנים אחר כך, מציע פרס של עד 20,000 לירות שטרלינג, שזה בזמנו היה שווה למיליונים של היום, למי שיציע שיטה מדויקת וקלה ליישום של מציאת קו האורך. איך יכולים הנווטים, המלאכים בים, לדעת איפה נמצאים מזרח מערב? אמרנו, אם זה כדור הארץ, בגדול, ויש לנו קווי רוחב, פעם הקודמת דיברנו איך אפשר לדעת איפה אנחנו נמצאים מבחינת צפון דרום, אבל מבחינת מזרח מערב, איפה אנחנו נמצאים, זה באותה תקופה לא ידעו לעשות. בדיעבד מסתבר שהפתרון כרוך במדידת זמן מדויקת. למה? מה קורה פה? בוא נסביר למה מדידת זמן עוזרת למצוא את קו האורך. הנה תמונה של כדור הארץ, ואנחנו רואים פה כמה קווי אורך. זה דרך אגב קו אורך 0. עכשיו מכאן, זה לכיוון מזרח. יש לנו כאן, אם תספרו 12 קווי אורך, זה אומר כל 30 מעלות, כלומר זה 30, זה כאן 60, זה קו אורך 90, 120 עד 180, כאן זה קו 180. ולכיוון הזה לכיוון מזרח, ולכאן זה לכיוון מערב. ואיך אנחנו יודעים כמה התקדמנו מזרח או מערב? נניח מקו אורך 0 שעובר כאן בשכונה של לונדון שנקראת גריניץ', זה קו אורך 0. בדוגמה שלנו, השמש שאנחנו רואים מהירה, כאן יש הכי הרבה אור כרגע בדוגמה שלנו, וכאן יש בצד הזה חושך. כלומר, השמש כרגע מהירה מהצד הזה, היא נמצאת כאן. כאן נמצאת השמש. עכשיו, כדור הארץ בעצם כל הזמן מסתובב סביב צירו, הוא מסתובב בכיוון הזה. זה אומר שאם עכשיו יש שמש כאן, בעוד כמה שעות המקום הזה יהיה בדיוק מול השמש, ואחר כך המקום הזה, ואחר כך המקום הזה, כי כדור הארץ כל הזמן מסתובב בצורה כזאת, כמו שאני אומר, כאן עם החץ. אז אם למשל אנחנו יודעים שכשאנחנו נמצאים כאן, נכוון את השעון ועכשיו 12 בצהריים,
לצורך העניין, אתם יודעים מה? בואו נבדוק אפילו. יש כאן 12 קווי אורך. אם נחלק, נגיד יש לנו במהלך היממה 24 שעות, ונגיד נחלק את זה ל-12, אז נקבל שעתיים, שתי שעות. זה אומר שבציור שלנו, אם נגיד ב-12 בצהריים השמש נמצאת בדיוק מעל קו האורך כאן, אחרי שעתיים ב-2 בצהריים היא תהיה בדיוק מעל קו האורך הזה. ואחרי עוד שעתיים ב-4 אחר הצהריים היא תהיה בדיוק מעל קו האורך הזה. כלומר, כל שעתיים השמש נמצאת מעל קו אורך אחר כשמורחקים 30 מעלות, וזה בדוגמה שלנו, כי כשמורחקים 30 מעלות יש 12 קווי אורך, ואם נחלק 24 שעות, אחרי שכדור הארץ משלים סיבוב שלם, עוברות 24 שעות. אוקיי? עכשיו, כמה מדויק אנחנו צריכים לדעת את השעה? כלומר, מה אני בעצם אומר? שאם כיוונתי את השעון ו... כשהשמש הייתה בצהריים, כשהייתי במקום מסוים, נגיד בקו האורך הזה, ואם אני רואה שאחר כך הפלגתי בים, וכשהשמש נמצאת בדיוק מעליי בצהריים, בדיוק בצהרי היום, בזווית הכי גבוהה שלה, השעה עכשיו כבר 2 בצהריים, אז אני יודע שעברו שעתיים מאז שהייתי בשעה 12, כלומר כבר הגעתי לקו האורך הזה. כלומר, אם אני יודע את השעה, אני יכול לדעת את השעה שבה השמש נמצאת בצהרי היום, אני יכול לדעת כמה התרחקתי מהמקום שבו הייתי בהתחלה. עכשיו, על איזה דיוק אנחנו מדברים? אז תראו, כדור הארץ מסובב סביב עצמו סיבוב שלם של 360 מעלות במשך 24 שעות. עכשיו ניקח את הדוגמה של קו המשווה, שוב נצייר רגע את כדור הארץ, ונצייר כאן באמצע את קו המשווה. ההיקף של קו המשווה מסביב לכדור הארץ הוא 42,000 קילומטר. עכשיו נגיד שאנחנו רוצים למצוא את מיקומנו על קו המשווה מבחינת מזרח או מערב בדיוק של 10 קילומטר. כלומר, האם אני פה או פה והפרש יהיה 10 קילומטר, שנדע בדיוק של 10 קילומטר. אז השאלה, יש פה, אני רוצה לדעת 10 קילומטר וכל ההיקף הוא 42,000 קילומטר. עכשיו, אם אני עושה היקף שלם, אני עובר 24 שעות, ואם אני רוצה לתרגם את זה לשניות, יש בכל שעה 3,600 שניות, כלומר מספר 24 כפול 3,600 אומר כמה שניות יש ביממה. עכשיו השאלה, וביממה אני עובר על פני קו המשווה 42,000 קילומטר, כלומר כמה שניות יעברו כדי שאני אעבור רק 10 קילומטר? והתשובה היא, אם נעשה את כל התרגיל הזה, אתם יודעים מה? בואו נעשה אותו אפילו רגע. ננקה פה, נעשה ככה, 24 כפול 3,600 שניות ב-24 שעות, כפול 10 קילומטר, לחלק ל-42,000 קילומטר, אני מקבל 20.6 שניות. כלומר, 20.6 שניות זה הזמן שעובר בין מקום אחד למקום שני שנמצא 10 קילומטר מזרחה או מערבה. כלומר, אם אני יודע כשהשמש נמצאת בדיוק מעליי מה השעה בדיוק של 20 שניות, זה אומר שאני יודע איפה אני נמצא ביחס למקום שבו אני התחלתי בדיוק של 10 קילומטר. אז זה נותן לנו קצת דוגמה באיזה דיוקים אנחנו צריכים לדעת את הזמן בכל רגע. עכשיו, מי שבעצם מתמודד עם הבעיה הזאת, עם הצעת הפרס, היה בחור בשם ג'ון הריסון. הוא היה נגר, בלי השכלה פורמלית, כלומר הוא לא למד באוניברסיטה, והתחביב שלו היה לבנות שעונים מדויקים. כלומר, אנחנו רוצים לפני 300 שנה לבנות שעון שבמשך כמה שבועות שאנחנו מפליגים בים, ידע כל הזמן מה השעה בדיוק של כמה שניות. אנחנו רוצים כמה שניות. גם היום זאת לא בעיה קלה. עכשיו בים יש לחות, יש גם הבדלי טמפרטורות בין יום ולילה, יש גם הרבה טלטולים. תחשבו, השעונים של פעם היו שעונים, נגיד יש שעוני סבא כאלו. אם אתם זוכרים, כאן נמצא השעון, וכאן מתחתיו יש מטוטלת, שהיא כל הזמן מתנדדת ימינה ושמאלה. ככה היו מדדים בזמנות את השעה. המטוטלת הייתה מתנדדת, והיא הייתה גורמת כאן השעון להראות את השעה בצורה מדויקת.
אבל תראו לעצמכם שאתם על הים, והים גם מתלתל כל הזמן, זה משגע את השעון של מטוטלת. כלומר, שעון שעובד כמו מטוטלת לא יעבוד טוב בים. אז ג'ון הריסון פיתח שעון, והשעון הזה היה בקופסה די גדולה, היה פה בערך בגודל של בערך 60 סנטימטר הקופסה הזאת, 60 סנטימטר גם אורך, גם רוחב וגם גובה, ממש תיבה כזאת, שבתוכה היו כאן כל מיני גלגלי שיניים וכל מיני קפיצים וכל מיני משקולות ומוטות. ועם השעון הזה שהוא קרא לו H1, הוא לקח אותי לנסיעת ניסוי לפורטוגל, מאנגליה לפורטוגל ובחזרה, בשנת 1736, והאמת בסך הכל הוא הצליח לא רע. השעון שמר על דיוק לא רע, זה אומר שמהלך הפלגה באמצעות השעה אפשר לדעת כמה אנחנו רחוקים מכותו קו אורך שהפלגנו ממנו מאנגליה. אבל ג'ון הריסון לא היה כל כך מרוצה, היו שם כמה בעיות, והוא אמר תנו לי להמשיך ולפתח, והוועדה שמונתה על ידי הפרלמנט לתת את הפרס, אמרו בסדר, אז בוא נעשה עוד ניסוי כשיהיה לך מודל יותר טוב. הוא ניסה עוד כמה מודלים, ואחרי כמה עשרות שנים הוא הגיע למודל משופר. זה נראה כמו שעון כיס גדול, והגודל שלו מפה לכאן היה בערך הפעם 13 סנטימטר, כלומר הרבה יותר קטן מהשעון הקודם. הוא קרא לו H4, הריסון 4, ואיתו הוא הצליח ב-1761 לעבור בהצלחה חצייה של האוקיינוס האטלנטי לג'מייקה ובחזרה, ולשמור על דיוק של כמה שניות, וזה אומר שאפשר לנווט בדיוק של כמה קילומטרים. אבל היה לו ויכוח מול האסטרונומים. האסטרונומים שאמרו, אולי השיטה שלך יצאה ככה רק במקרה, רק במזל. אנחנו עדיין חושבים שאפשר באמצעות כל מיני תצפיות לכוכבים ועל הירח לדעת את המיקום של קו האורך. בסופו של דבר השיטות שלהם היו מאוד מסובכות. לקח לו עוד כמה שנים שהוא התווכח מול ועדת הפרס, עשה עוד כמה נסיעות מבחן. עד שבסוף הוא קיבל באמת חלק מהפרס, לא את כולו, אבל הוא פיתח פה שיטות מיוחדות שלא היו קיימות עד אז, של כל מיני קפיצים וכל מיני מתכות. הוא היה מומחה לחומרים, כדי שהשעון יהיה מדויק גם בטמפרטורות, גם בלחות של המים, גם בטלטולים של האוקיינוס. ובעצם השעונים שעשה היוו את הדגם בסיס לשעונים אחר כך שפיתחו אחר כך, ובעצם השעונים האלו עזרו למלאכים לחצות את האוקיינוסים ולדעת כל הזמן איפה הם נמצאים, שלא יהיו עוד אסונות כמו האסון שהיה בזמנו באיי טילי. האם יש לי עוד משהו לספר? אני חושב שלא. אז הסיפור הוא על ג'ון הריסון, שהוא בעצם פתר את הבעיה הכי גדולה שהייתה בזמנו. זה הסיפור על קו האורך. להתראות.